לא יודע אם נתחיל את התורה או לא נתחיל להמשיך את התורה, אבל בואו נראה איך שהתקדמו העניינים. ידוע שיש 3 סיפורים שהמגיד מקוז'ניץ אמר שזו סגולה גדולה לשמוע את הסיפורים האלה לפני פסח. זו סגולה שהקדוש ברוך הוא ימשיך שפע שיהיה צורכי פסח ברחבה. מה זה נקרא ברחבה? שישאר מפסח על כל השנה. שישאר לך כזה שפע. זה שאומרים אצל ירושלמים שכאלה כך הרבה קמחא דפסחא, שנשאר לי כל השנה כבר תפוחי אדמה, ביצים, מה שאתה רוצה, כל השנה. טוב, יש כאלה לא מקבלים כלום. אפילו לא לפסח. כן. אז זה 3 סיפורים שזו סגולה גדולה לשמוע אותם, לספר אותם. סיפורים שמחזקים את האמונה. סיפורים שמחזקים את האמונה ואת הביטחון מהקדוש ברוך הוא, שזה הכלים לשפע. אז הסיפור הראשון הוא שהיה מלך שנאבד לו טבעת. הטבעת הייתה מאוד יקרה למלך והוא לא מצא אותה. אז המלך הכריז, כל מי שמוכן לקחת את עצמו לחפש את הטבעת שלי שנאבדה, אני משלם לו הרבה כסף על ההוצאות של החיפושים. לא מדבר שימצאו את זה, הוא יקבל ממש הוצאות גדולים, אבל רק על ההוצאות החיפושים הוא מקבל שפע. היה יהודי אחד, אני ואביון מגוזלו, שממש לא היה לו מה לאכול. והגיע, זה היה הזמן של חודש ניסן, ואשתו אומרת לו, מה יהיה? מה יהיה? ציון לפסח? הוא אמר, זה שאני אעשה. אז היא אמרה לו, הנה ראיתי מודעות שהמלך מחלק כסף. לך תיקח כסף מהמלך. מה מחלק כסף? מי שהולך לחפש את הטבעת, הוא מחלק כסף, אבל סתם אני אקח כסף? הוא אמר, מה אכפת לך? אתה תיקח, השם נתן לך עכשיו שפע, המלך מחלק כסף, לך תיקח, אחר כך השם כבר יעזור. דבר ראשון, תקנה מצות, תקנה יין, תקנה בשר, תקנה דגים, תקנה מה שצריך לפסח, בגדים, נעליים. יהיה. טוב, בסדר. הלך למלך, אמר, אני לוקח לעצמי גם כן לחפש את הטבעת. קיבל, ישר על החשבון, מכובד, והלך ועשו קניות ברוך השם, והתכוננו ליל הסדר. אז לאותו מלך היה יועץ רשע מרושע שונא ישראל, כומר. שהוא ראה את היהודי הזה שלקח כסף ואינו יצא, הוא הבין שהיהודי בכלל לא מחפש בכלל. את הטבעת. אז הוא אמר למלך, תשמע, זה מרמה אותך. לך תראה איך שהוא חוגג עם הכסף, בכלל לא מחפש, לא שום דבר. אמר, באמת? בוא נראה. אמר לו, בוא תראה. יש להם חג עכשיו, תבוא איתי בחג, תראה מה שהם עושים עם הכסף. ליל הסדר, שתיהם הולכים ביחד. מגיעים לבית של הזה, רואים כבר מהחלונות, שומעים את השירה, מתקרבים, רואים הכל. וואו, איזה יופי, השולחנות. אפילו הכיסאות, השנה יש משהו חדש, כיסוי לכיסאות. אחד המציא רעיון, זה רעיון יפה מאוד, כיסוי מלכותי. כן, באולמות יש את זה, אבל לשמחות. כן, אבל לכבוד פסח, כיסוי, מחמירים את השולחן, לצפות עם כמה כיסויים, נכון? אז את השיש, כל דבר מצפים, אז מה עם הכיסא? אז מישהו מצא, ברוך השם, עוד שפע ליהודי לפסח, אז הוא מוכר כיסויי כיסאות, לכבוד פסח. אז אצל היהודי הזה גם הכיסאות היה מכוסים, עם כיסוי מאוד יפה, וכולם שרו לבושים עם בגדים חדשים, ושרים, ואוכלים, איזה אוכל, איזה יין, עינות על השולחן. והכומר אומר, אתה רואה? תראה, איפה מחפשים את הטבעת? כלומר, בוא נשמע מה הם מדברים שם. ואז הם אחזו בקטע והגדה, אילו הוציאנו ממצרים, ולא עשה בהם שבטים. אז האבא הזה היה נוהג שהוא אומר את הקטע, וכל המשפחה עונה, דיינו. אז הוא אמר, אילו הוציאנו ממצרים, עשו בהם שבטים, כולם צועקים, דיינו! אילו עשה בהם שבטים ולא הרג את בכוריהם, דיינו! אילו הרג את בכוריהם ולא נתן לנו מה שכתוב שם, דיינו, כולם, לפי הסדר אומרים. המלך לא מבין עברית, אבל דבר אחד הוא שומע, צועקים, דיינו!
אז הוא אומר לכומר, אתה שומע? הנה, הם עושה חקירה עכשיו, איפה הטבעת? והוא שואל את כולם, מה הם אומרים? מי, מה, מו? וכולם אומרים פה אחד, מה? דיינו! היועץ הזה, זה היה השם שלו, דיינו. זאת אומרת, הם אומרים שאתה גנבת את הטבעת. הוא אומר לשוטרים, תתפסו אותו שלא יברח. תפסו אותו, נתנו לו מכות. תביא מהר את הטבעת, אם לא הורגים אותך. הוא אומר, לא. הטבעת נמצאת במגירה, בבית שלי פה ושם. הוא הביאו, מצאו את זה. ותלו אותו על עץ, גבוה 50 אמה, והיהודי קיבל פרסים מהמלך, וואי, שהוא קיבל, זכות האמונה התמימה. אשתו הייתה אמונה תמימה, חיזקה אותו גם כן, היה לו שפע. כן, ודאי. זה הסיפור הראשון. והסיפור השני, שהיה יהודי אחד, מושקה. כל פריץ היה מושקה. אתה מכיר? נכון. אז אפילו שאתה מכיר, אני אספר עוד הפעם, בסדר? היה גם מסיבת סידור של כיתות א'. כן. אז אני אספר את הסיפור כמו שאתה מכיר. אז המושקה הזה היה חוקר את בית מרזח מהפריץ. והפריץ יום אחד בא ואומר לו, מושקה, מי מפרנס אותך? אני מפרנס אותך, אתה צריך לתת לי הרבה כבוד. הוא אומר לו, כן, אדוני הפריץ, כל הכבוד לך, אבל אתה שליח לפרנס אותי. הוא אומר, מה זה שליח? אני לא שליח, אני מפרנס אותך. הוא אומר, כן, אתה שליח לפרנס אותי. הקדוש ברוך הוא ז"ל הוא מפרנס לכל, ואתה השליח. הוא אומר לו, מה זה? מה זה הקדוש ברוך הוא? אני הקדוש ברוך הוא, אני מפרנס אותך. הקדוש ברוך הוא מפרנס אותך, אני מפרנס אותך. הוא אומר לו, לא. באמת מגיע לך תודה רבה, אתה שליח טוב, אבל אתה שליח. אבל לא שליח. אני לא מוכן שאתה אומר דברים כאלה. והוא אמר לו, תשמע, אם אתה לא אומר שאני לא שליח, אלא אני המפרנס אותך, אתה מפוטר ברגע זה. נראה כבר מי מפרנס אותך. אמר לו, מה אני אעשה? אתה שליח, רק השם מפרנס. אז הוא פיטר אותו, אמר לו, אין, תלך, אין יותר משכורת. לא ידע מה לעשות, אבל הוא התחזק, באמת הקדוש ברוך הוא שיפרנס אותי. יום אחד, הפריץ הזה, היה לו קוף מחמד. קוף, אתה ראית פעם את התמונה של הקוף הזה? כן? זה היה קופיף קטן, הוא היה יושב לו פה על הכתף, נכון? והיה לו זנב, ככה. כן? והקופיף הזה כל הזמן היה הולך ביחד עם הפריץ. יום אחד הפריץ פתח את הכספת שלו לספור את הכסף והזהב שלו. אז הוא ראה את המטבעות מסודרות שם, הוא לקח פה מטבע, דפק את זה על השולחן, חשב שזה פיצוחים, דפק את זה על השיניים, החזיר את זה. ואחרי זה הוא גמר, סגר את הקופסה, אבל הוא שכח לנעול. והקוף פתח, ואופס, הכניס 1, 2, 3, 4, בלה את כל המטבעות שם, לא את הכל, אבל חצי. ופתאום כאב לו הבטן, התחיל להתרוצץ, פה, שם, פה, מת. פתאום הפריץ רואה שהקוף שלו מת. אז הוא החליט, אני רוצה לתת, זה מתנה טובה למושקה, הקוף הזה. אמר לה, העבד שלו, לך תשים ותזרוק לו את זה לבית. אני השליח שלו, להביא לו קוף לבית. זרק לו את זה לתוך הזה, שבר את החלון פתאום. כל הילדים שמעו את הבומבה, נבהלו. בום! רצו, אוי ויי, מגעיל! נכון, כולם ברחו, לא רצו להסתכל. ראו קוף מת, במצא הבית. אימא'לה, מה עושים? אז האיש בא, הביא מטאטא גדול מאוד, והתחיל לדחוף את הקוף החוצה. פתאום הוא רואה שנופל לו מהפה מטבע זהב. הוא אומר, רואי, מה זה? אולי יש לו עוד מטבעות. הוא לבש כפפות גדולות כאלה עד פה, כאלה ענקיות, הוא קנה, והביא כדי לכלי עבודה, פתח לו את הפה, הנה עוד ועוד. הביא מסור גדול, פתח לו את כל הבטן, רק כל הבטן מלא עם זהב. אז הוא לקח את הכל, הביא צינור של מים, התחיל להתיז מלא מים, לנקות את זה. אחר כך הוא הוציא את המטבעות,
זרק את כל הלכלוך לפח, ואמר, הנה השם שלח לנו מטמון. מטמון, עכשיו אפשר לקנות לפסח. מה קונים לפסח? נעליים, חולצה, מכנסיים, מצות, יין, נעליים שלי נרסו. עוגיות לפסח, כל מיני דברים טובים. והפריץ, בליל הסדר, הוא מגיע לראות איך הפושקה שלו חוגג. והוא רואה, מה זה, מאיפה יש לך כסף מושקלה? אז הוא אומר לו, השם שלח לי, איך הוא שלח לך? פתאום נפל פה קוף לתוך הבית, ובתוך הקוף היה מלא כסף. הוא אומר לו, מה, באמת? עכשיו אני יודע שאתה צודק, שהשם מפרנס אותך ואני רק השליח. כך היה ליהודי צורכי פסח ברחבה, ונשאר לו על כל השנה גם כן. זה הסיפור השני. הסיפור השלישי, והיום אנחנו נוסיף גם סיפור רביעי, בעזרת השם. הסיפור השלישי היה עם יהודי אחד שהמסחר שלו היה ביין שרף. יין שרף, היום קוראים לזה ויסקי. ומזה היה פרנסה שלו. והיו מביאים מחוץ לארץ. פעם אחת הוא הבריח את הגבול והוא לא שילם מכס. תפסו אותו. אמרו לו, מה זה אתה לא משלם מכס? עשו לך משפט, יתנו לך קנס, וואח מה שעשו לך. הוא מאוד פחד, הוא הלך לצדיק, רבי אלימלך מליז'נסק, ושאל אותו, מה עושים, רבי, מה עושים? אמר לו, אל תפחד, אל תפחד, זה מים. זה לא יש, זה מים. תגיד לשופט שזה מים. טוב, הגיע המשפט, השופט אומר לו, אתה עשית, הברחת יש, זה נגד החוק. הוא אומר לו, לא, סתם נטפלו עליי, זה לא הברחת יש, זה הכל מים. ומים, אני מביא מים מינרליים, מהאלפים, מים שלנו. אז השופט אמר, מה זאת אומרת? תביאו חבית. אומר לשוטר, תפתח, פותח, לוקח כוס, מוציא. כן, מים, ריח של מים, טעם של מים. עוד חבית, פתחו, ראו מים, הכל מים. מה אתם משגעים את הבית משפט בחינם? הוא אמר, המשטרה צריכה לתת פיצוי ליהודי הזה, שהם סתם שיגעו אותו, ושילך הביתה. נתנו לו פיצוי והוא הלך הביתה. אחר כך הוא הולך עוד פעם לרבר ולמלך מליז'נסק, אמר לו, רבי, אין לי פרנסה, תנו לי פיצוי, אבל כמה? זה לא הרבה, אני מוכר יש ואין כסף. מים אני לא יכול למכור, אף אחד לא יקנה ממני מים. אז הוא אומר, אל תדאג, תלך הביתה, אתה תראה שזה יש, זה לא מים, זה יש. הלך הביתה, פתח את החבית, באמת ריח חריף מאוד, זה יש. הוא מכר את זה, היה לו ממש שפע לפסח, ולכל השנה נשאר לו. עכשיו סיפור רביעי, שהיה הבעל שם טוב הקדוש, בזמן הבעל שם טוב, היה יהודי אחד, שאשתו מאוד מאוד האמינה בבעל שם טוב הקדוש, אבל הוא לא האמין. ולא היה להם פרנסה. בערב פסח לא היה להם כסף. אז אשתו אמרה לו, שמעת שיש בעל שם טוב, מה אכפת לך? לך תבקש ממנו עם ברכה, עצה. לך תבקש. מה אכפת לך? מה, עזבי אותי, צדיקים, בעל שם טוב, לא יודע מה כל הסיפורים האלה, אני לא מאמין בזה. אבל מה אכפת לך? הנה השכנה, הבת שלה הייתה חולה, ניתה בריאה, הייתה אצל בעל שם טוב. הנה את זה, פה מסוף הרחוב. לא היה לו ילדים, הלך בעל שם טוב, יש לו ילדים. כל כך הרבה סיפורים, מה אכפת לך? לך, תיסע. טוב, הוא הלך לעמוד בהפצרות של אשתו, אז הוא אמר, בסדר, אני אסע. אז הוא נסע, הגיע לבעל שם טוב, אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, תשמע, אין לי כסף, מגיע פסח, אין לנו כלום בבית, אני צריך פרנסה. אמר לו בעל שם טוב, אני אתן לך עצה. לך, תלווה כסף. תלך לגמחים, תקנה כל מה שאתה צריך לפסח ברחבה. איך אני אשלם את זה? אומר לו, בליל הסדר, כשאומרים את ההגדה, באמצע ההגדה אתם מגיעים לפסוק, ואני צעק אל השם אלוקי אבותינו, תעשו שם תחנה. מה זה תחנה? תעצרו, פה עוצרים. עכשיו כולם ביחד מתחילים לצעוק להשם. ואני צעק אל השם אלוקי אבותינו. ועוד הפעם, אני צעק אל השם אלוקי אבותינו חזק, עם כל הכוח.
ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו. ככה תצעקו, אל תפסיקו לצעוק עד שיהיה לכם ישועה. הוא חשב, מה משגע אותי באמת, אם איזה עצות יש לו נותן לי, הלך הביתה, לא עניין אותו. אשתו אומרת, מה הוא אמר? שום דבר. לא נתנה לו מנוחה. מה אמר הצדיק? אמר, לא, יש לו עצות לא טובות. מה לא טובות? אמר שאני אלווה כסף. מה אני אסתבך? אלווה כסף. עוד כסף אני אלווה. יש לי כבר בין חובות. עוד חובות יהיה לי. איזה מין עצה זאת? מה הוא אמר לך אבל? הוא אמר שאני אלווה כסף, ושבהגדה של פסח שמגיעים ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, נתחיל לצעוק להשם שם, עד שיהיה ישועה. היא אומרת לו, אתה חייב ללכת להלוות כסף עכשיו. אל תבלבל את הראש, אם הבעל שם טוב אמר, הבעל שם טוב יודע מה הוא אמר. מהר, רוץ, תלווה כסף, נקנה כל מה שצריך לפסח. טוב, לא היה לו ברירה, אשתו הכריחה אותו, הלך, קנה, היווה הרבה כסף, וקנו כל מה שצריך לפסח. בליל הסדר, התחילו להגיד את ההגדה שהגיעו לו ונצעק, אז אשתו אמרה, הנה, עכשיו צריכים לקיים מה שהבעל שם טוב אמר. אז עשו תחנה והתחילו לצעוק. ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו. התחילו כולם לצעוק חזק, לא הפסיקו לצעוק. וגם הוא כבר, כולם צועקים, גם הוא צעק, צעקו לשם, צועקים לשם. פתאום דפיקות בדלת. מה קרה? נהיים בשקט. אולי אליהו הנביא הגיע. פותחים את הדלת, רואים את איוון, השכן שלהם, השם ישמור, איזה גוי, כל הידיים שלו היו דם, השם ישמור, מלא דם. מה? נמסק גדול הולך, אומר להם, תשמעו, עכשיו הרגתי את האישה שלי, הרגיזה אותי, והמשטרה בטח תבוא עוד כמה דקות, אני חייב לברוח. יש לי פה שק עם כל הכסף ששמרתי, כל החיים, המון כסף, אבל אני לא יודע, כולם יושנים כבר עכשיו, רק פה שמעתי צעקות, אמרתי, אתם מודרים, אתם אנשים טובים, תשמרו על הכסף עד שאני אחזור, בינתיים אתם יכולים להשתמש בזה. עד שאני אחזור, אז אני אקח את הכסף. זה רק, לא הספיקו להגיד, כן, לא, שם דזק, ברח משמה, ויותר הוא לא חזר, אף פעם. אף פעם הוא כבר לא חזר. למה? בטח הוא רץ ורץ ונפל באיזה נהר או משהו. השוטרים, אולי השוטרים תפסו אותו, שמו אותו בבית הסוהר. לא יודעים עד היום איפה הוא. והם, היהודים האלה, היה להם כל כך הרבה, השם עזר להם, החזיר את כל החובות שלהם, ונשאר להם, להם לבני בניהם, עד היום הזה. איך? כן, בטח. הוא מת כבר, איוון הזה. ככה השם עזר להם. זה היה לפני 250 שנה. 250 שנה. אז צריכים לדעת שיהודי מתחזק באמונה, בביטחון, וצועק לקודש ברוך הוא, אז השם עוזר לו. אז אם צריך משהו מהשם, צועקים להשם. ברכה שלו בעל שם, זה לא היה סגולה. זה היה צדיק עוזר כמו שאנחנו מקיים. אבל שם טוב לימד דעת את העם. איך משיגים ישוע. בלי הבעל שם טוב אף אחד לא מבין, אבל הבעל שם טוב מכניס בזמן שכל, גם אתם יכולים. הבעל שם טוב אמר את זה להוא, ואמר את זה לנו גם כן. זה כל מי ששומע את הסיפור, גם הבעל שם טוב אומר לו, תצעק אל השם, יהיה לך ישועה. זה לא ספציפי לבן אדם הפרטי הזה, זה דורי דורות. לפעמים אין ברירה, וכשמגיע זה, אז לובים. מה שכתוב בחז"ל, לבו עליי, ואני פה רע. אז היום אתה הולך עם כרטיס אשראי, אתה מעביר כרטיס. יש הרבה הלכות שרואים שלא לובים, שלא... כן, אם אפשר. אם אפשר בלי ללוות, רבנו מאוד הקפיד על הלוואות. רבנו מאוד הקפיד. נכון, נכון. אבל אם גם בשביל לעשות חול אין לך בלי ללוות. בסדר, אם אין לך כסף גם בשביל יום חול, אז מה תעשה? תמות, חס וחלילה. רבי אומר, הגמרא אומרת, כגון ענן לובים ואוכלים. הגמרא אומרת, רשימה, מה אדם צריך לאכול? אם יש לך כך וכך כסף, אתה יכול לאכול בשר. אם יש לך כך וכך, רק פעם בשבוע תאכל בשר. אם יש לך עוד יותר פחות. אתה מבין? יש דרגות בגמרא, מתי אדם יכול, כמה אדם צריך לבזבז בשביל אוכל. לפי זה, אבל הגמרא אומרת, רב אומר, אנחנו לובים ואוכלים.
תלווה כסף ותאכל. למה? כי אנחנו חלושים מאוד. אם אתה לא תתחיל לשחק באוכל, תפגום בבריאות שלך. אז אין ברירה. נכון שאדם שאוכל כל יום בשר נהיה, מפסיד את הכסף שלו, אבל אין לנו ברירה. אתה צריך את זה לבריאות. אחר כך תשלם לרופאים, תשלם למה? זה לא חוכמה. זה לא חוכמה. לפעמים אין ברירה, צריכים להקיף, כמו שאמרנו, ישועות מקיפות. אז גם אם אתה קונה בהקפה, אתה מלווה כסף, אז הישועה תבוא גם כן ככה. בדעת השם, ברוך הוא מסדר את העניינים באופן כזה, באופן כזה. אי אפשר. לפעמים אנחנו לא ראויים שלם. לנס כזה גלוי, שאתה אומר, אין לי כסף, אני מחכה שירד לי המן מהשמיים. לפעמים אומרים לאדם, נו, נראה אותך מסתדר בלי כלום. וזה מאוד מסוכן, כי אז יכול להיכנס לבן אדם בראש איזה ספקות ואמונה, איזה בלבול, יכול לפגום חס חלילה. אז לכן עדיף, תלווה, בשתתך, תלווה, כמובן על מנת להחזיר, לא ללוות כלום שלא להחזיר, להחזיר, אפשר להחזיר, לאט לאט בתשלומים, ותישאר חזק באמונה, תדע לך שקדוש ברוך הוא ייתן פרנסה, ייתן פרנסה. כל מה שאדם לא צריך להזדקק להלוואות זה עוד יותר טוב. אבל אם אי אפשר על ברירה, זה גם אחד מההנהגות שקדוש ברוך הוא מנהיג. אפילו רבי נתן היה לווה כסף, שבכל הדיבורים של רבנו היה מאוד מאוד חזק. למשל בדיבור שרבנו הזהיר מרופאים, רבי נתן אף פעם לא הרשה לרופא להתקרב אליו בכלל. אבל הלוואות, רבנו הקפיד שלא ילוו, אבל בזה לא יכול לעמוד. כן. אז צריכים לדעת את העניין הזה, את הבחינה. רבנו אמר שמי שרוצה לחזור בתשובה, ייזהר מלהיות בעל חוב. כי אדם נהיה עבד של הכסף שלו. הוא חייב לזה, הוא תורד את כל מנוחת הדעת. עבד לווה, כן. רבנו אמר, מאוד גינה בעל חוב. מה צריכים, רבנו חז שצריכים, מה שיש, גם מסחר, לעשות עם הכסף שיש לך, לא לקחת חובות בשביל לסחור. זאת אומרת, זה בכל מאודיך, שאדם סוחר לפי הכוח שלו, לא למעלה מכוחו. בסדר. צריך לדעת את זה. אבל להתחזק באמון, בביטחון מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מושיע. אם אנחנו בעצמנו נזכר מה שהיה איתנו, אנחנו בשנים הקודמות, בחודשים הקודמים, כמה פעמים שלא ידענו מאין יבוא עזרי והשם עזר, כל אחד יכול לספר סיפורים, בלי שום ספק. כל אחד יש לו סיפורים. זה ספר תולדות אדם. והשם עזר, השם עזר. רק היצר אומר לנו, רגע, מי אמר שגם עכשיו הוא יעזור? פה צריך להתגבר עליו, ברוך השם. נזכר בישועות ונמשיך הלאה. השם יעזור לנו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. זה הניסיון. אנחנו רוצים שיהיה לנו ישועה כבר, אתה יודע, טוטלית. אבל זה לא עובד ככה. עם ישראל יצאו ממצרים, היה ישועה, ממש. לא עבר שבוע, עוד פעם כזה ברוך, עם ים סוף ועם פרעה מאחורה. היה לנו את המן במדבר, שנכנסו לארץ ישראל, זה... הפסיק גם, כל הזמן יש עליות, ירידות, טק, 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 טק. אין מים, אין אוכל. נכנסו לארץ ישראל, זה התחיל בהגדרה, אין ניסים גלויים. לא, בסדר, כן, אבל נכון, אבל אם כל זה היה ברכה, היה... כן, צריכים לעבוד את השם, מה שנקרא גם בבקיאות בשוב. כן? בבקיאות בשוב. במדבר זה היה בקיא ברצו, יואלת המן מן השמיים, עכשיו יש לנו בקיאות בשוב. בואו נראה קצת בהמשך התורה שאנחנו אוחזים את תורה ו'. אני חושב שאנחנו אוחזים, וזה סוד כוונת אלול, נכון? כן, עד פה, מה אתם אומרים? אתה זוכר? שמעתי קצת כטיפה מן הים, עיין שם הכוונות של אלול, מבואר שם.
שכלל כוונות אלול, בארי הקדוש זה כתוב. הוא הנותן בים דרך. שצריכים להאיר מבחינת דרך בים. עכשיו אנחנו נקרא את הכוונות האלה, ואחר כך הוא הסביר את זה. וזה הדרך, הוא מבחינת שתי פעמים השם יבויק. כי שתי פעמים יבויק עולה דרך. דרך זה 224, יבויק זה 112, 112 כפול 2 זה 224. וזה נמשך מבחינת שני שמות, שהם קסה סג. כאלו השני שמות קסה סג, הם עולים בגימטריה שתי פעמים יבויק. קסה סג, זה קסה זה 161, ועוד סג זה 63, אז 163, 161 ועוד 63, 160 ועוד 60 זה... 24. כן, זה בדיוק 224 יוצא. שהם עולים בגימטריה שתי פעמים יבויק, שהוא בגימטריה דרך כנ"ל. מה זה השמות קסה וסג? קסה זה מילוי של שם אקיה. שם יבויק זה ראשי תיבות ינחה, יעננו ביום קוראנו, ייחוד ברכה קדושה. י' ב' ק', יבויק זה שם